ברוך שפטרני מעונשו של זה. היום נעשה משהו בלתי נשכח שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום אשלח יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. אל בני ישראל ולא שמעו אל משה מצוות של רוח ומעבודה קשה. מאושר בחייך היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, אחדש לך חידוש ואדליק לך מבט. היום אבל שפתיים וידבר אדוני אל משה ואל אהרון ויצווה אל בני ישראל ואל פרעה ואל מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. יפה מאוד, ברוך. היום אני מבקש את הקרבה